אני מרגישה כל כך יוטיוברית היום. I've got all this glam going on, accessories וזה. היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היה לי שבוע ממש מטורף. אני יודעת שהבטחתי לכם את הסרטון הזה מזמן. כולם שואלים אותי על זה כבר בערך חודש וחצי, חודשיים. כל תמונה שאני מעלה באינסטגרם, כולם שואלים אותי, אשלי בבקשה, תספרי על הדיאטה שאת עושה. בגלל שבאמת רואים שירדתי די מהר במשקל שלי, זאת אומרת, אני פשוט חזרתי כמעט, יש לי עוד איזה קילו שניים, עד שאני אחזור ממש למשקל שבו התחלתי את ההיריון האחרון. אני ממש לא במשקל של לפני כל ההיריונות, אבל בגלל שבאמת הרבה ראו שאני יורדת במשקל במהירות די מהירה, אז כולם בקשו ממני לעשות את הסרטון הזה. מאוד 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 חשוב לי להדגיש, הסיבה שאני עושה את התזונה הזאת זה ממש לא בשביל רק לרזות. זאת אומרת, תכף ניכנס לכל היתרונות שיש בעצם בתזונה כזאת. יש גם כמובן כמה סיכונים וזה לכן לא נכון לכולם. הסרטון הזה נועד פשוט לשתף את מה זה בגדול ולמה אני בחרתי לעשות את זה. חשוב לי אבל ממש שתדעו שאני כמובן לא סמכות בלדבר או לייעץ על תזונה ובריאות ורפואה. המקסימום שאני יכולה לעשות זה פשוט לשתף את מה שאני עושה ולמה אני עושה את זה. קיטו זה משהו שתופס תאוצה ממש בארץ לאחרונה, בארצות הברית זה כבר 5 שנים הייתי אומרת כזה באופנה, ובגלל שזה כזה הפך להיות ממש באופנה גם בארץ לאחרונה, אני חושבת שזה אחד הסיבות גם שהרבה מבקשים ממני פשוט להסביר מה זה, מה זה קיטו. היה לי שבוע פשוט נורא נורא מטורף, כל יום במהלך השבוע וחצי האחרונים היה מישהו בבית. בהתחלה זה היה אריה, יומיים הייתה בבית חולה, חום וזה, הרגישה טוב, אחר כך ליה, אחר כך אימנואל, עכשיו אימנואל הרגיש יותר טוב, שלחתי אותו לגן, ואתמול בלילה שוב עלה לו החום. מאוד מאתגר לנסות לצלם סרטונים כשכל הילדים חולים בתור שלהם בבית, אני בטוחה שיש מלא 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 אנשים שמזדהים ממה שאני אומרת עכשיו. מאוד חשוב לי להגיד שבעברית כאילו יש איזה קונוטציה שונה למילה תזונה ולמילה דיאטה. דיאטה בעברית אנחנו משתמשים במילה הזאת במטרה של לעשות משהו במשך תקופה, בדרך כלל כדי להרזות. ואנחנו משתמשים במילה תזונה כאיך אתה אוכל, הסגנון שבו אתה אוכל, הסגנון של האורך חיים שלך. באנגלית המילה דיאט זה בעצם לשניהם. לכן אני הרבה פעמים אומרת בטעות את דיאטת הקיטו, אבל זה בגלל שאני פשוט מתרגמת מהראש שלי the ketogenic diet מאנגלית, שלמעשה התרגום הנכון זה תזונה על פי שיטה קטוגנית. ומאוד מאוד חשוב לי שתבינו, תזונה קטוגנית נהייתה מאוד מאוד פופולרית בגלל שמרזים בדרך כלל הרבה כשעושים תזונה קטוגנית, וזו שיטה יחסית קלה להרזות, אבל זו תזונה לחלוטין לכל דבר, ויש המון המון אנשים שמדברים על היתרונות של תזונה כזאת לאורך זמן. יחד עם זאת יש גם הרבה אנשים, רופאים וכולי, שאומרים הפוך, שאומרים שקיטו זה אחלה לדיאטה לטווח מסוים כדי להרזות, אבל שהם לא ממליצים להפוך את זה לתזונה קבועה. כמובן שאני ממש לא מוסמכת להגיד לכם מה נכון או לא נכון, אני רק יכולה להגיד שאני עשיתי על זה הרבה הרבה מחקר, וזה נראה לי הגיוני לי התזונה הזאת, במיוחד לגוף שלי. כשאני מנסה את זה אני מרגישה איך אני באמת מרגישה טוב, אני מרגישה שזה מתאים לי. מן הסתם אני מלווה את זה גם עם בדיקות דם. למה בעצם בחרתי לנסות את תזונת הקיטו? אז אתם יודעים שבמהלך ההיריון הקודם שלי היה לי סכרת ההיריון, ומזה נהיה לי הרבה יותר מודעות לפחמימות וסוכרים ואיך הגוף שלנו בעצם מפרק אותם ומה זה בעצם עושה בגוף שלנו, שיש לנו עליות של אינסולין. משם התחיל המחשבות שלי לגבי סוכר ופחממות פשוטות ואיך הם בעצם משפיעים על הגוף שלי, וכבר אז הבנתי שבגדול סוכרים ופחממות פשוטות זה דבר שלא בריא לגוף. אם אתם לא יודעים מה ההבדל בין פחמימות פשוטות לפחמימות מורכבות, אז אני אתן לכם דוגמה, נגיד אורז לעומת אורז מלא, לחם לעומת בטטה. אני חושבת שרוב האנשים כבר היום מבינים שבטטה זה מן הסתם הרבה יותר בריא מלחם, או אורז מלא זה הרבה יותר בריא מאורז לבן. זה התחיל משם, וגם במהלך השנים האחרונות, אני לא שיתפתי את זה בערוץ שלי, שני האחים שלי קיבלו, אח שלי אחד ממש היה לו דום לב, לא רוצה יותר מדי להיכנס לזה כי זה שוב
הפרטיות של האחים שלי, ואני חושבת שזה לא מתאים שאני אחשוף את הכל כאן, אבל אח אחד שלי ממש היה לו כזה אירוע מפחיד מאוד, ממש היו צריכים להחיות אותו ולהחזיר אותו לחיים. ואח אחר שלי גם עוד לפני זה היה לו אירוע אחר אחרי טיסה, שאיזה עורק אצלו נסתם, וכאילו היה לו ממש אירוע קטן. ושני האחים שלי הם לא מבוגרים, וזה מאוד מאוד מלחיץ. ויש לנו במשפחה נטייה לקולסטרול, נטייה לסכרת, נטייה לדברים האלה, ואני מחפשת תזונה שתתאים לי ושתשמור עליי ושתעזור לי בבדיקות דם שלי. אז משם בעצם התחלתי לחקור סוגים שונים של תזונות באופן כללי. הרבה מכם יודעים שאני הייתי כמעט כל החיים שלי צמחונית, וכשעליתי לארץ בעצם הייתי גם טבעונית הרבה שנים. זה סרטון אחר לגמרי, שאני יודעת שאתם רוצים סרטון על למה הייתי, למה אני כבר לא וכולי, אבל בגדול אני יכולה להגיד לכם על קצה המזלג שהסיבה שאני כבר לא זה מסיבות בריאותיות. התזונה הזאת לא הסתדרה לי, למרות שמאוד מאוד מאוד רציתי לחיות חיים טבעוניים. זה פשוט לא היה נכון לגוף שלי. אני רוצה לשים את הכל בצד ולהזכיר לכם שכל אחד הוא שונה, ותזונה שעובדת עבור בן אדם אחד לאו דווקא יתאים עבור הבן אדם השני. יש גם מגמה שאנשים עושים תזונה על פי סוג דם, זאת אומרת יש ממש כל מיני שיטות ומחקרים, כי זה מאוד מאוד חשוב לעשות תזונה שתתאים לך או לך. וזה שמשהו מתאים לי או כן יתאים לי או לא יתאים לי, זה לא אומר שזה יהיה אותו דבר גם איתכם, ולכן כל דבר שאתם עושים בחיים חשוב להתייעץ עם אנשי מקצוע, לעשות בדיקות דם, לראות שאתם באמת בריאים, לבדוק אחוזי שומן בגוף, וכמובן שכל דבר מלווה בספורט. אני כל הזמן מעודדת לאורך חיים בריא, אבל מה זה בעצם אורך חיים בריא? חשוב מאוד לדעת שאורך חיים באמת זה מתאים לכל אחד משהו קצת אחר, גם מבחינת האורך חיים שלהם ומה נוח להם ומה הם באמת יכולים ומסוגלים לעשות ולעמוד בו. מצד שני גם באמת מה הגוף שלו אוהב, מקבל, וכמובן זה תלוי במצב הרפואי של כל אחד. איפה אנחנו בחיים שלנו? כמובן שמה שיתאים לנערה שגדלה ומתפתחת, או ילד שגדל ומתפתח, זה לא אותו דבר כמו אישה שהיא אחרי לידות, שהיא כבר לא רוצה לגדול ולהתפתח, היא רוצה בדרך כלל דברים אחרים. אז מאוד חשוב לי להגיד לכם שמה שאני עכשיו אומרת שעובד בשבילי, לאו דווקא יעבוד בשבילכם. אני שוב רק משתפת. מה זה קיטו? אז למה קוראים לזה קיטו או תזונה קיטוגנית? כי בעצם בגוף שלנו יש משהו שקוראים לו קיטונים. הרציונל מאחורי תזונה קיטוגנית מאוד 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 פשוטה, אם אנחנו נבין את זה. כי כשאני אגיד לכם על ההתחלה, אני אוכלת מלא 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 שומן, כולם יסתכלו מהצד ויגידו, אימאלה, זה לא בריא. אז רגע, בואו נחזור לבסיס ונבין למה בעצם זה יכול לעבוד. אז כשבן אדם אוכל משלושת המרכיבים של האוכל, שיש לנו פחמימה, יש לנו חלבון ויש לנו שומן. כשאנחנו בעצם אוכלים את שלושת המרכיבים האלה, הגוף שלנו אוטומטית פונה לפחמימה כדי לשרוף אותו כאנרגיה. זה בעצם הדלק של הגוף שלנו. כל עוד הגוף שלנו שורף את הפחמימות האלה לאנרגיה, הוא לא יכול לשרוף את השומנים. יותר מזה, משהו שלמדתי בעצם כשהייתי עם סכרת הריון, כשאנחנו צורכים סוכרים ופחמימות, שחשוב מאוד להבין גם את החיבור ביניהם, כי הגוף שלנו מפרק פחמימות לסוכרים ומעלה את רמות האינסולין בדם, וכשהאינסולין שלנו עולה בדם, הגוף שלנו עוד יותר לא יכול לשרוף שומנים. אם אנחנו לא יכולים לשרוף שומנים, אנחנו אוגרים שומנים ואנחנו משמינים. אנחנו בעצם אוגרים לתוכנו את כל השומן הזה. לא רק משמינים, אלא גם סתימות בעורקים, כל הבעיות לב, כל הדברים האלה יכולים להוביל באמת לבעיות עם סוכרת, ולכן באמת יש לנו בעיות חמורות עם סוכרת היום בעולם. זה ממש כאילו המחלה של המאה שלנו, שרמות הסוכרת פשוט עלו בצורה דרסטית בעולם. אם אנחנו נחזור אחורה לפני מלא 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 שנים, אצל מלא תרבויות לא הייתה צריכה של פחמימות. אני לא מדברת עכשיו על פלאו. פלאו זה בעצם תזונה שהיא על פי שיטה של אדם הקדמון. למרות שיש הרבה דברים שמאוד מאוד דומים ביניהם, יש שונים גם מאוד גדול בין פלאו וקיטו. בגדול, פלאו זה לאכול על פי כל המאכלים שהיו לאדם הקדמון בלבד, כולל פירות. וקיטו בעצם אנחנו מנסים לצמצם לחלוטין או כמה שאפשר את צריכת הפחמימות שלנו, כולל גם
פחמימה שמגיעה מפירות. כל צריכת הפחמימה שלנו יורדת באופן דרסטי, אנחנו אוכלים חלבון בצורה מתונה, ואנחנו אוכלים בעיקר שומנים, בעיקר הקלוריות שאנחנו אוכלים ביום, מגיעות משומנים. אז מה, אני אוכלת פחות או יותר, אני אוכלת 75% מהתזונה שלי מגיעה משומנים, אני שואפת לשם, זה גם זה קשה להגיע לזה, אני אגיד לכם את האמת, בין 20-25% מהתזונה שלי מגיעה מחלבון, ועד 5% מהתזונה שלי מגיעה מפחמימה. עדיין יש פחמימה בדברים שלא הייתם חושבים על זה, זאת אומרת גם באבוקדו עדיין יש פחמימה. ואם אתם רוצים כביכול להרזות מזה, אז כמובן שצריך גם להגביל את כמות הקלוריות ביום. אני לא יכולה לאכול 3,000 קלוריות משומן וכל היום לטחון חמה ולא וכאילו לרזות, ברור שאני אשמין, אוקיי? בסוף גם יש עניין של קלוריות, הבן אדם צריך לאכול פחות קלוריות ממה שהוא שורף ביום כדי לרזות. אם הוא אוכל אותו דבר, פחות או יותר הוא יישאר אותו דבר, ואם הוא אוכל יותר קלוריות ממה שהוא שורף, הוא יעלה במשקל. אין, זה החוק, זה, אני לא המצאתי ככה העולם עובד, ככה הגוף עובד. מן הסתם, גם צריך להגביל את כמות הקלוריות באופן כללי, אם רוצים גם להרזות. אז אני חוזרת אחורה למה שהתחלתי להגיד על זה שהגוף באופן אוטומטי פונה לפחמימות לאנרגיה. מה קורה אם אין לי פחמימות בגוף? מה, לא יהיה לי אנרגיה? ברור שלא, הגוף פשוט יפנה למשהו אחר כדי לשרוף אותו ויהפוך אותו לאנרגיה. ובמקרה הזה, כשיש לנו ממש המון המון שומנים בגוף, הגוף יבחר את השומנים. אם אני יעלה ואני אגזים גם עם כמות החלבון, הגוף גם יודע לעשות איזשהו תהליך ולקחת את החלבונים ובעצם לפרק אותם כמו סוכרים ולהשתמש בהם. ואני לא רוצה שהגוף שלי ישתמש בחלבונים, כי אני רוצה את החלבונים שלי בשביל שריר, בשביל כל הדברים החשובים שאנחנו צריכים בעצם חלבון בגוף. אני רוצה בעצם להרגיל או ללמד את הגוף שלי לשרוף שומנים. וכל עוד הגוף שלי במצב שהוא שורף את השומנים האלה, הוא לא אוגר אותם. אנחנו יכולים לרדת במשקל, אנחנו יכולים להוריד היקפים, ובנוסף לזה, זה יכול מאוד לעזור להוריד את הקולסטרול הרע, אפילו להעלות את קולסטרול הטוב, שאנחנו יודעים היום שזה מה שחשוב בעצם, לא סך הכל מספר קולסטרול, אלא היחס בין הטוב והרע. התזונה הקיטוגנית בעצם גילו אותה כשיטה לטפל באפילפסיה ובאלצהיימרס והרבה דברים שקשורים למערכת העצבים והמוח, ולכן הרבה אנשים שגם עושים קיטו מרגישים שפתאום יש להם יותר אנרגיה. ואני יכולה להגיד לכם חד משמעית שאני מרגישה את זה, זה מדהים. אתם יודעים שאני בקושי ישנה בלילות כי אני אחרי לידה, ועדיין אני מלאה אנרגיה, אני מוצאת אנרגיה אפילו לעשות ספורט ולשבת כאן ולחפור לכם. אתם רואים, אני לא נראית היפה, הקיטו הזה עובד לי מדהים בקטע הזה. עוד לא הרגשתי שזה משפיע עליי, אבל יכול להיות כי אני עדיין אחרי לידה. אבל קיטו אמור גם מאוד מאוד לעזור עם זיכרון ולחדד את המוח קצת, וזה גם אחד הסיבות שאני רוצה שרציתי בעצם לנסות את קיטו, מעבר למה שסיפרתי לכם על סכרת וקולסטרול שיש לי במשפחה, גם בגלל שאתם יודעים שיש לי הפרעות קשב וריכוז, וזה משפיע לי מאוד מאוד על הזיכרון. וכשהזיכרון שלי נפגע, זה מאוד פוגע ביצירתיות שלי, בעבודה שלי, ובתור אימא על זיכרון על דברים חשובים שאני צריכה לזכור להביא לגן ביום ככה וככה. אז זה גם אחד הסיבות שבעצם רציתי לנסות את תזונה הקיטוגנית. אני ידעתי במשך הרבה זמן שאני רוצה לנסות את זה, אבל פשוט הייתי ממש ברצף של הריון אחרי הריון, ואני ממש לא ממליצה לעשות משהו דרסטי או קיצוני או לשנות תזונה במהלך הריון, כי אנחנו לא יודעים איך זה ישפיע עלינו, וגם בוא נגיד את האמת, אין עדיין מספיק מחקרים כדי לדעת איך זה ישפיע גם על העובר. אז אני חיכיתי בעצם שאני אסיים את ההיריון הזה, שסופיה תגיע לעולם בריאה ושלמה, ואז ידעתי שאני אתחיל עם הקיטו. אני בעצם התחלתי קיטו שבועיים אחרי לידה, והתחלתי את זה בהדרגה, לא עשיתי כזה בום, עשיתי את זה כזה לאט לאט, כי רציתי קודם לראות אם זה מתאים לי, ואני יכולה להגיד לכם שזה ממש ממש מתאים לי. אני ממש ממש נהנית מזה, חוזרת למשקל שלי מאוד מהר, שזה כמובן בונוס מטורף. אני עושה את זה בצורה שמרגיש לי
טוב, אני לא רעבה. משהו שהרבה אנשים עושים יחד עם הקיטו כדי להרזות, משלבים את זה עם צום לסירוגים. כמעט כל התזונאים היום יסכימו שצום לסירוגים זה דבר בריא לגוף, זה דבר טוב לגוף, ולכן גם יש הרבה כזה ניקוי רעלים, ואנשים שעושים צום ממש לשלושה ימים ודברים כאלה. אני לא כזאת, אני מאוד מאוד קשה לי לעשות דברים קיצוניים. אני גם פחות מעודדת דברים קיצוניים, כי הרבה פעמים שאנחנו עושים משהו מאוד קיצוני, אנחנו לא עומדים בזה בטווח הרחוק. מה שאני עושה זה שיטה של 16-8, שזה משהו שמאוד נפוץ עם קיטו, שבעצם במשך 16 שעות אני לא אוכלת, וכל יום במשך 8 שעות זה בעצם החלון שלי לאכול. עכשיו זה נשמע אולי הרבה, אבל זה לא, כי בוא נגיד את האמת, נגיד אכלתם ארוחת ערב ב-7, ואז אתם הולכים לישון או לא אוכלים יותר באותו ערב, עד שאתם קמים בבוקר נגיד ב-7, זה כבר 12 שעות, אז מספיק שעשיתם אימון כושר על קיבה ריקה, ועשיתם עוד איזה משהו, לא יודעת מה, ואז אתם חוזרים וכבר לארוחת צהריים, כאילו אתם כבר יכולים לאכול. אז 16 שעות אולי נשמע הרבה, אבל למעשה זה לא. בשמונה שעות שיש לי, שזה בדרך כלל בין 12 עד 8 בערב, כאילו 12 עד 7 בערב, אלה השעות שאני אוכלת בהם, אני אוכלת גם את הצהריים וגם את הערב. אני חייבת להגיד לכם שהרבה אנשים שעושים קיטו, הם אוכלים ארוחה אחת ביום, וזה בגלל שהם פשוט מרגישים שבעים כל כך מהאוכל, שהם לא מרגישים צורך בעוד מנה. ואני בהתחלה אמרתי, אין סיכוי, אני לא אעשה את זה, אני לא אעמוד בזה, זה נשמע קצת כאילו קיצוני לאכול ארוחה אחת ביום, אבל אחרי שאני עושה את זה כבר באמת חודש וחצי, אני שמה לב שגם אני הגעתי למצב הזה, שאני אוכלת ארוחת צהריים, וכשזה מגיע הזמן לאכול ארוחת ערב, אני באמת לא רעבה, לא בא לי לאכול, אני כאילו עדיין מפוצצת. כל התזונאים בגדול יסכימו, זה כאילו, אם אתה לא רעב, אל תאכל. תאכל רק כשאתה רעב, והרבה פעמים שאתה מרגיש רעב, אולי אתה בעצם צמא, אז תשתה כוס מים. ואני יכולה להגיד לכם שהיו ארוחות קיטו פרופר שהכנתי, שהרזיקו אותי שבעה ל-24 שעות, שפתאום אני קולטת שאימא ל-24 שעות לא אכלתי. אימא, אני צריכה לאכול משהו. זו תזונה שמאוד מאוד מאוד מפתיעה אותי, כי היא כל כך שונה מכל מה שחינכו אותי, חינכו אותנו. חינכו אותי לאכול כל כמה שעות, ארוחה קטנה וכו' וזה, וככה בעצם אכלתי כשהיה לי סכרת הריון, וכשיש סכרת, אז זה ככה צריך לאכול, אוקיי? כשיש סכרת צריך לוודא שרמות האינסולין בגוף לא עולים ולא יורדים, ושאנחנו בעצם אוכלים קצת כל כמה שעות. ושוב, כמו שאמרתי, התזונה הזאת לא תתאים לכל אחת, במיוחד גם לא נערות צעירות או נערים צעירים שהם בגדילה, ואז מן הסתם אתם רעבים כל הזמן, אז תאכלו הרבה יותר. הגוף שלכם באופן אוטומטי שורף קלוריות בצורה אחרת לגמרי ממני בגיל שלי, שאני בת 34 כבר. שוב, התזונה הזאת היא לא לכולם, אבל לי, אני מרגישה שהיא ממש ממש מתאימה. אני אחת שלא מאוד אוהבת לבשל, אתם יודעים את זה, אני לא, גם לא ממש טובה בזה. ועצם זה שאני מצליחה להגיע לתזונה פשוטה, שאני יכולה לבשל לעצמי, ולא להתעסק כל הזמן במה אני צריכה להכין ולעשות, כי עשיתי תזונות כאלה בעבר, והם פשוט לא התאימו לי, כי כל הזמן הייתי צריכה להתעסק עם מה ואיך ומי ומו ומה. לפעמים אני חייבת להגיד לכם, זה נראה מהצד הזיה. שאנשים רואים את כמויות השומן שאני אוכלת, ואז הם אומרים לי, מה את עושה? מה את עושה? כמה שומן את אוכלת? ואני אומרת להם, אני מרזה. חייבת לספר לכם סיפור מצחיק. היינו אצל ארוחת שישי, וגיסתי, שהיא יודעת מה זה קיטו, היא הכינה לי קינוח קיטו, שזה בעצם שמנת, היא הקציפה לי שמנת, לא שמנת מתוקה, שמנת ללא סוכר, שמה בפנים שלושה תותים, כי זה בערך מה שמותר בקיטו מבחינת פירות, ושמה גם בפנים אגוזים ושקדים ודברים כאלה. עכשיו אני יושבת שם, אוכלת כזה דבר של שמנת, עכשיו כמובן אני לא ארזה מזה אם אני אוכלת ככה שמנת, אבל זה מותר על פי הקיטו. שוב, אני אומרת לכם, אני לא עושה את התזונה הזאת אך ורק בשביל לרדת במשקל, אז זה לא באמת היה אכפת לי. אז אני אוכלת ונהנית, ואז אמא שלה אומרת לי, Oh my God, מה את עושה? אז אני אומרת לה, אני אוכלת בריא עכשיו. אז היא אומרת לי, מה? לפחות אפשר לתת לך סלט פירות להוסיף לזה? ואז אמרתי לה, לא, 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 זה כבר משמין. והיא כאילו הסתכלה עליי, כאילו, מה את הזויה? אז יש דברים באמת מהצד בתזונה הזאת שזה נראה כל כך מוזר, כי אנחנו חינכו אותנו ששומן זה האויב. ואני אגיד לכם משהו, שומן זה לא האויב. חשוב לי להדגיש שיש שתי דרכים לעשות קיטו. ובארצות הברית הם קוראים לזה dirty keto, שיטה אחת. שבעצם זה לא משנה מה אתה אוכל, העיקר שאתה אוכל 75% מהדברים שלך יגיעו משומן, והפרופורציות אותו דבר, זה לא באמת משנה. ולכן הם אוכלים דברים
כביכול מאוד לא בריאים, בייקון ודברים מאוד מאוד מעובדים וכולי, והם עדיין ירזו, והגוף שלהם עדיין יהיה במצב שקוראים לו קיטוסיס. המצב קיטוסיס זה אומר שהגוף שורף שומנים לאנרגיה ולא פחמירה. ויש מה שנקרא nutritional keto, keto שהיא בריאה יותר, וזה הקיטו שאני בעצם בוחרת לעשות, כי שוב, אני לא עושה את זה רק בשביל להרזות וכאלה, אני עושה את זה גם בשביל שיהיה לי גוף בריא, ולכן אני נמנעת לחלוטין ב-100% מדברים מעובדים. אני גם משתדלת מאוד לא לאכול הרבה בשר, כי גם הרבה בשר יכול להיות לא כל כך טוב לגוף. אני גם, כמו שאתם יודעים, באידיאולוגיה שלי הייתי בכלל רוצה להיות צמחונית וטבעונית, אז אני לא דוגלת כל כך באכילת בשר, אז אני מנסה ממש לא לעשות את זה. אני יכולה להגיד לכם, בחודש וחצי האחרונים אכלתי פעמיים בשר. מאיפה בעצם אפשר לקבל שומן בריא יותר? משקדים ומאגוזים ומחמה, כן כן, חמה זה לא דבר לא בריא, מאבוקדו, דגים שהם שמנים יותר, זאת אומרת אם אני אוכל דג אני אבחר לאכול סלמון כי יש בו יותר שומן. בקיצור, יש מקורות שאפשר לקבל שומן הרבה יותר בריא, זיתים, שמן זית, שמנים שמן פשטן ושמן אבוקדו ושמן קוקוס. אני משתמשת בשמן קוקוס מלא בתזונה שלי. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, לפעמים אפילו קשה לי להגיע לרמות השומן שאני אמורה לאכול, אז יש משהו שקוראים לו בקיטו bulletproof coffee, שזה בעצם קפה שמוסיפים לו שומנים, שזה הופך את זה לנורא נורא נורא טעים, אבל ככה בעצם מקבלים עוד שומן לגוף שבדרך כלל לא הייתי מקבלת. אני שותה לפחות פעמיים ביום קפה כזה, אני מוסיפה לו הרבה פעמים בבלנדר פשוט כזה שמן קוקוס, או שאני מקציפה שמנת 38% ואני מוסיפה את זה לקפה במקום חלב רגיל. זה נשמע הזיה, I know, זה נשמע גם לא בריא, כי שוב, חינכו אותנו כל השנים לדעת ששומן זה לא בריא. בשביל לסכם, קיטו זה בעצם סוג של תזונה שאנחנו צורכים את רוב הקלוריות שלנו ביום ממקורות בריאים של שומן, ולכן אנחנו שורפים את הגופי קיטון בגוף לצריכת אנרגיה במקום לשרוף את הפחמימה. כדי להישאר במצב הזה של קיטוסיס, אומרים שאפשר, כל גוף הוא קצת שונה, אבל זה סביב ה-50 גרם פחמימה ביום. אבל אם אנשים רוצים ככה להרזות או לוודא שהם לא חורגים מזה, מומלץ לשאוף לפחות, ואני שואפת לבין 16 ל-20 גרם פחמימה ביום, שגם הפחמימה הזו היא לא תגיע מפרוסת לחם, היא תגיע מהפחמימה שיש כביי פרודקט בתוך אבוקדו, או בתוך השלושה תותים שאני אוכל, או בתוך אפילו שקדים וגוזים וקשו ומקדמיה, ובכל אלה יש קצת פחמימה. אני משתדלת לא לגעת בשום דבר שברור לי שהוא פחמימה, שזה לחם, שזה עוגות, שזה עוגיות, שזה כל דבר עם סוכר, משקאות ממותקים ולא ממותקים. הסכמתי לעצמי פעמיים במהלך החודש וחצי האלה לדיאט קולה, לא, פעם אחת בחודש וחצי, פעם אחת רציתי ובסוף החלטתי שלא. אני שותה אך ורק מים, סודה שאני מכינה בבית את הסודה סטרים, או אם אני יוצאת למסעדה אני אזמין לעצמי סודה, או קפה או תה. כל המוגזים, כל זה, אתם לא מבינים כמה זה לא בריא. כאילו, אני יודעת, אומרים לכם, אבל זה לא בריא, וזה סתם קלוריות, וזה סתם חומרים כימיים, וזה סתם תחליפי סוכר לא בריאים. עכשיו, מה קורה, נגיד, לצורך העניין, אני נוסעת לחול, אני נוסעת לפריז, איזה מבאס, אז איך את בעצם תהיה בקיטו בפריז? קודם כל אפשר. אגב, חשוב לי להגיד שבקיטו מאוד מאוד עדים לאכול המון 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 ירוקים, כן? זה לא שלא מקבלים את כל המינרלים וויטמינים בגוף. אוכלים המון המון ירקות ירוקים שהם דלים בפחמימה, אבל עשירים בסיבים תזונתיים ועשירים בויטמינים, ויטמין A, E, K, אומגה, מקבלים מלא מלא אומגאים, דגים, ביצים. הדגש פה זה באמת לאכול דברים בריאים, לקבל את הברזל, לקבל את כל מה שאפשר לקבל, אשלגן קוראים לזה, נכון? פוטסיום, מגנזיום, כל הדברים האלה, לקבל אותם מהתזונה הבריאה שלנו. פתתי אני במהלך כל הנסיעה שלי אני אשאר בקיטוסיס, אבל אני כן אאפשר לעצמי יום אחד, כנראה ביום האחרון, להתפרע ולאכול כל מה שבא לי לאכול בפריז, אם זה הטארט עם ה
פטל שאני מאוד אוהבת, או קורסון חמאה אחד. אבל תכלס חשבתי על זה ואמרתי, וואלה, בפריז זה לא כזה קשה לשמור על קיטו. גבינות שמנות מותר בקיטו, כי זה שומנים. מצאתי לחם שהוא עשוי מפשטן, והוא מאוד מאוד דל בפחממה. אחלה בקיטו, אז אני אוכל במקום בגט, אני אוכל את הלחם שלי. יום אחד אני כן יאפשר לעצמי לאכול בגט, קורסון וכל הדברים האלה שאני יודעת שהם לא בריאים לגוף שלי. אבל אני מאוד מאוד מאמינה בגם ליהנות מהחיים, ולכן אני לא קיצונית. כשאני אהיה בסיטואציה שאני ארצה לאכול משהו שכביכול אסור על פי תזונה קיטו, או שלא בריא, כמו עוגת יום הולדת אצל הבת שלי, אני אוכל. אם אנחנו נהיה 100%, 98% מהזמן, אז את השני האחוזים האלה שאנחנו נאכל דברים לא בריאים אבל כיפים, אנחנו נהנה מהם יותר, ואנחנו לא נרגיש שאנחנו לא חיים, ואנחנו כאילו לקחו מאיתנו את כל האושר בחיים. כי אני מאוד אוהבת מאפים ומתוקים, ולהוציא אותם לגמרי מהחיים שלי לכל החיים, מרגיש לי קצת מוגזם. אבל אני כן יכולה להגיד שהתזונה הזאת של קיטו גרמה לי באמת להיגמל מהסוכר, להיגמל מהצורך בפחממה. זה מדהים, זה פשוט מוריד את החשק לדברים האלה. שוקולד אני עדיין אוכלת, כי אני מאוד אוהבת שוקולד, אבל אני אוכלת אותו ב-92% או 99%, ולכן יש בו מעט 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 פחממה. 99% אין בו סוכר בכלל. התרגלתי לזה, ועכשיו זה טעים לי עם הקפה, וזה כיף. ופשוט הגוף שלי התרגל לאכול דברים הרבה פחות מתוקים. זה קיטו, in a nutshell. כל מי שראה עכשיו את הסרטון וחושב שאולי קיטו יכול להתאים לו, לעבוד בשבילו, אני אומרת לכם, אל תעשו את זה עד שאתם לא קוראים לעומק, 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 ותעשו מחקר משלכם. אני הזמנתי מאמזון מלא ספרים על קיטו וקראתי על זה. הגעתי למצב שאני מרגישה שאני כבר יכולה לתת ייעוץ על קיטו, כי אני ממש מבינה את זה לעומק. אל תעשו את זה עד שאתם לא מבינים את זה לגמרי לעומק, כי מספיק שחרגתם קצת, קצת, אתם לא תהיו בקיטו. אכלתם תפוח והוצאתם את הגוף שלכם ממצב של קיטוסיס, הגוף שלכם יאגור את כל השומנים האלה, וזה עלול להיות דווקא לא בריא. שזה נשמע מוזר, כי הרגע אמרתי לכם שאני כן אוכל עוגה, אבל תעשו את זה ב-100%, שוב, 98% מהזמן. ואם יום אחד אמרתם, טוב, היום אני חורגת במודעות, אז אתם לפחות מודעים לזה. חשוב לי להדגיש שבשביל לעשות את קיטו לא צריך לעשות את העניין הזה של הצום לסירוגין. זה פשוט משהו שגם עובד בשבילי, כי אני לא מסוגלת לעשות ספורט על קיבה מלאה. ברגע שמשלבים ספורט על קיבה ריקה במצב של קיטוסיס, אז כל הספורט שאני בעצם עושה, הגוף שלי נטו שורף שומנים בזמן הזה, כי אין לו פחממה לשרוף, הוא נטו שורף את השומנים. ולכן זה גם מאוד עוזר לי לחזור להיקפים שלי של אחרי לידה. אני חושבת שדאטס איט. אם מעניין אתכם לראות סרטונים של כאילו what I eat in a day, מה אני אוכלת במהלך היום, מתכונים על קיטו וכולי, אני אשמח לשתף את זה, אבל באמת רק אם זה משהו שמעניין אתכם. אשמח לשמוע בתגובות, אני לא רוצה סתם כזה לחפות עליכם את הקיטו שלי, כי שוב, זאת התזונה שלי כרגע, אני לא מעודדת אף אחד להיות בדיוק כמוני, כל אחד שיעשה מה שטוב לו. באינסטגרם שלי אני מלא סטוריז שאני מראה מה אכלתי ומה שמתי, ואני יכולה לעשות עוד כאלה. מעניין אותי באופן כללי לדעת מה דעתכם על קיטו, אם ניסיתם את זה, אם זה עבד בשבילכם. האם אני מתכננת להיות על קיטו במהלך כל החיים שלי עכשיו? אני באמת לא יודעת לענות על זה. בינתיים זורמת, בינתיים טוב לי, בינתיים כיף לי, אני לא עושה את זה הרבה זמן. נראה. אם אני רואה שבדיקות הדם שלי לא טובות, אני לא אמשיך. אם נראה שהבדיקות דם שלי טובות והכולסטרול הרע שלי יורד, כנראה שאני אמשיך. תהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. Bye. I'm still in my pajamas.